שלום וברכה מסכת בבא קמא דף כ', אנחנו מתחילים בשורה העליונה. מספרת הגמרא, ההוא ברחה אותה עז דחזה ליפתא אפומה דדנה, שראתה לפת שמונחת על פי החבית, וזה גרם לכך שסריך סליק, היא טיפסה ועלתה על החבית, אכלה לליפתא ותברי לדנה. אכלה את הלפת ושברה את החבית. חי וירבה את הבעלים שלה, על ועדנה נזק שלם. גם על הלפת שהיא אכלה וגם על החבית שהיא הזיקה, לשלם נזק שלם. הייתה, מה היא טעמה? כיוון דאורכי למי חליפתא, כיוון שדרכה של העז לאכול לפת, אז אורכי נמי לסירוכי ולמיסלק. אז זה נחשב כדרכה, לטפס ולעלות על החבית כדי להגיע ללפת. ולכן, על אכילת הלפת היא חייבת נזק שלם משום שן, ועל הנזק לחבית היא חייבת נזק שלם משום רגל. ומביאה הגמרא דין נוסף, אמר אילפא, בהמה ברשות הרבים, בפשטה צווארה ואכלה מעל גבי חברתה, הדין שהיא תהיה חייבת למרות שמדובר ברשות הרבים. מה היא טעמה? כי אכילה מעל גבי חברתה כחצר הניזק דמי. ולכן זה נחשב כנזק של שן בחצר הניזק. ושואלת הגמרא, לימה מסייע לי? אולי הברייתא הבאה מסייעת לדברי אילפא, שאמרה הברייתא, הייתה קופתו מופשלת לאחוריו, ופשטה צווארה ואכלה ממנו חייבת. בהמה שאוכלת מתוך תיק הגב של אדם, היא חייבת על כך מדין שן למרות שאותו אדם נמצא ברשות הרבים. וזה לכאורה בדיוק המקרה עליו דיבר אילפא. תוכה הגמרא שאין בהכרח הוכחה לדברי אילפא מאברייתא, כי ניתן להעמיד את כדי אמר רבא במקום אחר שמדובר בקופצת. האחנה מי, אז גם כאן ניתן להעמיד שדיברה אברייתא בקופצת. שהבהמה לא אכלה כדרכה אלא קפצה כדי להגיע לאוכל. והיות שאין דרכה בכך הרי שזה תולדה דקרן. ומה שאמרה אברייתא חייבת היא התכוונה שהיא חייבת בתשלום של חצי נזק. ושואלת הגמרא ואיך היית מרדה היכן נאמרו דבריו של רבא? עונה הגמרא, אהה, על המקור הבא, דאמר רבי הושעיה, בהמה ברשות הרבים, אם היא הלכה ואכלה היא פטורה, אם היא עמדה ואכלה היא חייבת. ועל דברי רבי הושעיה שאלה הגברה, מה ישנה הדין כאשר היא הלכה, ואכלה שהיא פטורה? האם זה מפני דאורחיו? שכך דרכה? אז אם כך, עמדה נמי אורחיו. דרכה של הבהמה לעמוד ברשות הרבים ולאכול, ומדוע אז היא חייבת? וענה על כך, אמר רבא שמדובר בקופצת. וממשיכה הגמרא הבאה, היא שאל רב זרע את השאלה הבאה, מתגלגל מר? מה הדין במקרה שאכלה הבהמה אוכל שהתגלגל? ומבררת הגמרא איך היא דמי? על איזה מציאות שאל רב זרע את שאלתו? האם מדובר כגון דקיימה אמיר ברשות היחיד, שישנה רמה תבואה ברשותו של הניזק, והבהמה נמצאת ברשות הרבים, וכמתגלגל מתגלגל מרשות היחיד לרשות הרבים? ומגלגל את הבהמה, ומביאה את ערמת האמיר מרשות היחיד לרשות הרבים, ואוכלת אותה שם. מה יהיה הדין במקרה הזה? הוא מבאר רש"י את צדדי השאלה. האם אנחנו הולכים אחרי מקום האכילה, והרי היא אוכלת את זה ברשות הרבים, אז היא פטורה? או שאנחנו הולכים אחרי המקום ממנו היא לקחה את חבילת האמיר, שזה רשות הניזק, וממילא היא תהיה חייבת. והוא הדין אומר רש"י, שיכלה הגמרא לשאול גם על מקרה שהבהמה נמצאת ברשות הניזק, וערימת האמיר נמצאת ברשות הרבים, והיא גלגלה את ערימת האמיר מרשות הרבים לרשות היחיד. האם הולכים אחרי האכילה, וממילא היא תהיה חייבת, שהרי היא אוכלת את האמיר ברשות הניזק, או שהולכים אחרי המקום ממנו היא לקחה את האמיר, שזה רשות הרבים, ולכן היא תהיה פטורה. ומביא על כך הגמרא תשמא. בו שמא הוכחה מאברייתא דתני ששנה רבחיה. מסוי ואומר רש"י שהגמרא באה ואמינה מבינה שמדובר על אמתחת שמלאה שעורים שמקצתו נמצא בפנים ומקצתו נמצא בחוץ ואומרת הברייתא שמה שאכלה הבהמה בפנים היא תהיה חייבת על כך ומה שהיא אכלה בחוץ היא תהיה פטורה על כך עד לכאן ציטוט הברייתא ומוכיחה הגמרא מה אליו האם אין מדובר בברייתא על מציאות של אוכל שמתגלגל ועתי שאם הבהמה אכלה אותו בפנים כגון שהיא גלגלה את כולו בפנים היא חייבת ואם היא גלגלתו לחוץ היא תהיה פטורה ומכאן ההוכחה שהתשלום נקבע על פי מיקום האכילה. ומביאה על כך הגמרא שני תירוצים. תירוץ ראשון, שלא זה בהכרח פירוש הברייתא, אלא אימה. תאמר, שמה שאמרה הברייתא, האכלה בפנים חייבת, אכלה בחוץ פטורה, זה מתייחס לאמיר שהיה מונח בתחילה בפנים, ולאמיר שהיה מונח בתחילה בחוץ. שמה שאכלה הבהמה על מה שבפנים היא חייבת, אפילו אם היא גררה אותו החוצה לרשות הרבים, ומה שאכלה הבהמה על מה שבחוץ היה מונח, היא תהיה פתורה, אפילו אם היא אכלה את זה ברשות הניזק. היא בהי תאמה, ואם תרצה תאמר תירוס שני, שלעולם ניתן להסביר שאכלה בפנים ואכלה בחוץ, אכן מתייחס למיקום שאכלה בהמה, האם זה היה בפנים ברשות הניזק, או בחוץ ברשות הרבים. ולמרות זאת, לא ניתן לפשוט מאברייתא את שאלתו של רב זיירא, מה דין בהמה שגלגלה תבואה ואכלה אותה? מפני שקיקה אמר רב חייא, את דין הברייתא הוא דיבר בפתילה דה אספסטה, שזה מסוי של שחת שעליו ארוכים, וראשו אחד נמצא בפנים ברשות הניזק, וראשו האחד נמצא בחוץ ברשות הרבים. וכיוון שכאשר הבהמה מתחילה לאכול בצד אחד, אז הצד השני נגרר אחרי המיקום שלה, ועל מציאות כזאת אמרה הברייתא, שזה נחשב כאילו כל התבואה נמצאת בצד שהבהמה נמצאת בו. מה שאין כן, שאלתו של רב זירא דיברה על מציאות כגון ערימת שעורים. שכל האוכל של הבהמה, שזה גרעין השעורה, נמצא או בפנים ברשות הניזק, או בחוץ ברשות הרבים. וכאשר היא אוכלת גרעיני שעורה ברשות הרבים, לא נמשכים אחריהם גרעיני השעורה שנמצאים ברשות היחיד. וכן להפך, אלא אם כן תגלגל הבהמה את התבואה אליה ותאכל אותה. ציטוט מהמשנה, אך או קולים משלם חצי נזק, ואמרה המשנה במה דברים אמורים ברשות הניזק, אבל ברשות הרבים פטור. ועל המילים ברשות הרבים פטור, שואלת הגמרא, היה כלפי מה הם נאמרו? אמר רב, שהם נאמרו, הכול הוא. על כל מה שנאמר במשפט לפני כן, גם על אכילת הירקות, ואפילו על אכילת כסות וכלים, שעל אכילת הירקות ברשות הרבים, הבהמה תהיה פטורה, כי לא משלמים על נזקי שן ברשות הרבים, ועל אכילת הכסות וכלים, למרות שזאת לא הולדה דה קרן, היא תהיה פטורה, מפני שזה שינוי. כפי שמבארת הגמרא, מה איתה, מה? שעל אכילת כסות וכלים, שזה תולדה דה קרן, היא תהיה פטורה, מפני שכל המשנה ובא אחר ושינה בו, פטור האחר. מסביר רש"י, כל המשנה, כגון זה שהניח כסותו וכליו ברשות הרבים, שזה דבר שלא רגילים להניח ברשות הרבים, אז אם בא אחר ושינה בו, כגון הבהמה הזו, שעשתה מעשה שונה ואכלה את הכסות והכלים, הדין שפטור מלשלם. ושמואל, לעומת זאת, אמר, לא שנו חכמים שמדובר ברשות הרבים, אלא ביחס לפירות וירקות. אבל אם היא אכלה כסות וכלים, הדין שהיא חייבת, שהרי זה תולדה דקרן. וכן, אומרת הגמרא, נחלקו גם האמוראים בארץ ישראל, שאמר ריש לקיש, שהדין שברשות הרבים פטור מתייחס אקול הוא, גם על הפירות והירקות וגם לגבי הכסות והכלים. ואז דריש לקיש לטעמי, וריש לקיש הולך לשיטתו, דאמר ריש לקיש, במקרה שיש שתי פרות ברשות הרבים, אחת רבוצה ואחת מהלכת, אם בעתה מהלכת ברבוצה היא פטורה. הוא מסביר רש"י, ואף על גב, דברשות הרבים היא חייבת על תולדה שקרן, במקרה הזה היא תהיה פטורה, מפני שכל המשנה כגון הפרה הזו שרבצה ברשות הרבים, שזה דבר שאינו רגיל, ובא אחר, דהיינו הפרה השנייה, ושינתה ובעתה בה שזה תולדה דקרן, היא תהיה פטורה. מה שאין כן, אם בעתה הפרה הרבוצה במהלכת, היא תהיה חייבת משום תולדה של קרן, כי במקרה הזה, רק הבעיטה של הרבוצה היא שינוי, אבל המהלכת הולכת כדרכה ברשות הרבים. ורבי יוחנן, שחלק על רש לקיש, אמר, לא שנו את הפטור של רשות הרבים, אלא ביחס לפירות וירקות שאכלה הבהמה, אבל אם אכלה הבהמה, כסות וכלים ברשות הרבים, היא תהיה חייבת מדין תולדה של קרן. ושואלת הגמרא, למה? אולי נאמר שרבי יוחנן לית דרש לקיש אפילו בשתי פרות? שהוא יחלוק על הדין שאמר לקיש, לגבי הכלל שכל המשנה ובא אחר ושינה בו שהוא פטור? שזה בא לידי ביטוי שאם הפרה מהלכת בעטה בפרה הרבוצה שהיא תהיה פטורה? דוחה הגמרא שלא יחלוק רבי יוחנן על ריש לקיש לגבי הכלל הזה, אלא לעולם ניתן לומר שאיתלה יש לו, רבי יוחנן מסכים לכלל שכל המשנה ובא אחר ושינה בו פטור. ויסביר רבי יוחנן את החילוק בדין בין אכילת פירות וירקות לבין אכילת כסות וכלים ברשות הרבים באופן הבא. שכסות ברשות הרבים, עבד אינשא דמאן חגלי מיומת פחי. ייתכן שאנשים יניחו את הגלימות ואת הכלים שלהם ברשות הרבים, כאשר הם עומדים לפוש, דהיינו לנוח. ולכן כסות וכלים שנמצאים ברשות הרבים, הם לא נחשבים לדבר משונה. אבל בהמה לעומת זאת שרבוצה ברשות הרבים, לאו אורחה, זה לא דרכה, ולכן זה נחשב שינוי. ומסכים רבי יוחנן לריש לקיש, שבמקרה כזה אומרים, כל המשנה ובא אחר ושינה בו פטור. כך שאם בעטה מהלכת ברבוצה, היא תהיה פטורה. ציטוט מהמשנה, ואם נהנית הבהמה ממה שהיא אכלה ברשות הרבים, אז היא משלמת מה שנהנית. ושואלת על כך הגמרא, וכמה היא צריכה לשלם? יש בדבר מחלוקת המוראים. רבה אמר שהיא צריכה לשלם דמי עמיר. מסבירה שהיא שאם הבהמה אכלה שעורים כדי שביעתה, אז אין משלם הבהמים לניזק, אלא את הדמים, את סכום הכסף, שהוא היה מוכן להוציא, כדי להאכיל אותה בקשים ובתבן. שזו עלות ההזנה הזולה ביותר, דאמר לי בעל הבהמה לנזעק, אני לא הייתי מאכיל לו את הסעורים, אלא קשין ותבן. רבה לעומת זאת אמר, שהוא צריך לשלם דמי שעורים בזול. מסביר רש"י שבזול הכוונה, כפי שהוא היה צריך לשלם אם הוא היה לוקח שעורים למאכלה, בשער, דהיינו, במחיר הזול ביותר שקיים, ולא ייתן לו כשער ששווים השעורים בשוק. ואומרת הגמרא בבבא בתרא, שזה מזיל את המחיר בשליש. ומביאה הגמרא סייעתא לכל אחד מהמוראים. תניא כבתי יש ברייתא כשיטת דה רבה, ותניא כבתי יש ברייתא כשיטת דה רבה. תניא כבתי דה רבה, אשר רבי שמעון בן יוחאי אומר. אין הבהמה משלמת, אלא דמי אמיר בלבד. ותניא כבתי דה רבה, שאמרה הברייתא, אם נהנית, משלמת מה שנהנית. את הברייתא כיצד. אם אכלה כמות של קו או קביים, אז אין אומרים תשלם דמיהן, אלא עומדין כמה אדם רוצה להכיל לבהמתו דבר הראוי לה. אף על פי שאינו רגיל לאכילה בכך. מסביר רש"י, שאם הוא לא רגיל לאכילה שעורים, אלא אמיר, הוא ישלם לניזק את דמי השעורים, אבל כפי מה שאדם אחר רגיל ליתן לבהמתו קו או קווא עם שעורים, דהיינו במחיר הזול ולא במחיר השוק. והיות ששמענו מאברייתא שמשערים את הנזק בדבר הראוי לבהמה, אז לפיכך, אם יכלה חיטין או כל דבר אחר הרע לה, הדין שהיא פטורה, שהרי החיוב ברשות הרבים הוא רק על דבר שהיא נהנית ממנו. הוא מספר את הגמרא, אמר לרב חיסדא לרמי בר חמא, לא הבית גבן באורתא, אתמול בערב לא היית איתנו בתחומה. הוא מביא רש"י שני פירושים למילה בתחומה. פירוש ראשון, לא היית בתחום שלנו, לא היית קרוב אצלנו שתוכל לבוא אלינו. פירוש שני, לא היית בבית המדרש. הוא מביא על כך מסורת הש"ס, הערה מופלאה בשם הארוך. שהמילה תחומה אכן מתייחסת לבית המדרש, מפני שבית המדרש הוא תחומה של תורה. הוא מספר לו רב חיסדא מה הוא הפסיד. דהיבה יא לן מילה מעלייתה. נשאלה לנו שאלה בעניינים גדולים. אמר, אז שאל התורה מברחמה, מאי מילה מעלייתה? באיזה דברים גדולים הסתפקתם? אמר לה, ענה לו רב חיסדא, אדם הדר בחצר חברו שלא מדעתו. האם הוא צריך להעלות לו שכר דירה על כך, או אין צריך? הוא מברר את הגמרא איך ידמי, באיזה מציאות מדובר. אילם, האם מדובר בחצר דלא קיימא לאגרא, שהיא לא מיועדת להשכרה? וגברא, והאדם שגר שם, דלא עביד למי הוא אינו עשוי לשכור חצרות, לפי שמצויים לו בתים להשאיל, או שיש לו בית אחר? הרי פשיט שהוא לא צריך לשלם שכר דירה, כי זה לא נהנה. שהרי הוא יכול לגור בבתים אחרים בחינם, וזה לא חסר, שהרי הדירה לא מיועדת להשכרה. אז אם כך, פשיטא דפתור. אלא מה תאמר, שמדובר בחצר דקיימה לאגרא, שהיא כן עומדת להשכרה, וגברא דעביד למי וזה שגר באותה חצר, הוא צריך לשכור מקום? אבל אם כך, זה נהנה וזה חסר. הדייר נהנה, שהרי היה לו לשכור בית אחר, ובעל הבית חסר, שהרי חצרו מיועדת להשכרה, והוא יכול היה להשכיר אותה לאדם אחר. ואומר תוספות, שכל זמן שאנשים רואים את הדייר הזה עומד באותו בית, אז הם לא מבקשים מבעל הבית להשכיר את המקום. אז ברור שבמקרה כזה, הדייר חייב לשלם שכר דירה לבעלים. וישנו מקרה נוסף שלגביו נחלקו הראשונים. כאשר מדובר על חצר שמיועדת להשכרה, אבל הדייר לא נהנה, כי הוא יכול היה לגור במקום אחר. לפי תוספות, עדיף במקרה כזה, שהוא יהיה פטור מלשלם שכר דירה, כיוון שהוא לא נהנה, אף על פי שהוא גרם הפסד לחברו. מפני שאפילו אם גירשו חברו מביתו ונעל את הדלת בפניו, אין זה אלא נזק בגרמה. אבל הגרה במקום מפנה לדברי הריף, שאמר שבמקרה כזה, הדייר יהיה חייב לשלם שכר דירה. וממשיכה הגמרא, לא צריכה, לא נצרח הספק, אלא בחצר דלא קיימא לאגרא, שהיא לא מיועדת להשכרה, וגברא דאביד למיגר, שגר בדייר, שכן צריך לשכור מקור מגורים. מה יהיה הדין במקרה כזה? האם מצי אמר לי, יכול לדייר לומר לבעלים, מה חיסרתיך? מה חיסרתי אותך בזה שגרתי שם? הרי בלאו הכי לא היית מזכיר את המקום. או דילמה, או אולי, מצי אמר, יכול בעל החצר לומר לדייר, הפכנו דף בשורה התחתונה, האית הנית, הרי נהנת מהנכס שלי. כי אם לא היית גר בחצר שלי, היית צריך להשכיר חצר אחרת. ונסכם את הדברים בקצרה. במקרה שהמשכיר גובה שכר דירה, והדייר רגיל לשלם שכר דירה, אז זה נהנה וזה חסר, ולכן הוא ודאי חייב לשלם שכר דירה. במקרה ההפוך, שהמשכיר לא רגיל לגבות שכר דירה, והדייר לא נצרך בדרך כלל לשלם שכר דירה, אז זה לא נהנה וזה לא חסר, לכן הוא יהיה פטור מלשלם שכר דירה. במקרה שהמשכיר גובה שכר דירה, והדייר לא נצרך לשלם שכר דירה, ראינו מחלוקת ריף האם הוא חייב או פטור מלשלם את השכר דירה? והגיעה הגמרא למסקנה שהספק היה במקרה שהמשכיר לא רגיל לגבות שכר דירה, אבל לדייר כן רגיל לשלם שכר דירה. אמר לרמי בר חמא לרב חיסדא, השאלה שהתעסקתם בה, מתניתיני, זה משנה מפורשת. שואל אותו רב חיסדא, היי hey, מתניתין, איזה משנה זאת? אמר לרמי בר חמא, לכי תשמש לי. כאשר תשמשני שימוש אחד, אני אומר לך איזו משנה זאת. ולכאורה תמוה הדבר, מה, הוא לא יכול היה לענות לו תשובה בלי שהוא ישמש אותו? ועונה על כך רשימון מונשקופ בהקדמה לשערי יושר בשם גיסו, שבדבר הצריך עיון ויגיעה, תלוי עיקר הדבר אם המתלמד מאמין במעלת מלמדו. כי אז, אם לא יבין בראשונה, יתלה חיסרון בעצמו, ויוסיף ליגע את עצמו, ואז יבין באחרונה. אבל אם דברי המלמדו קלים בעיניו, ולא שווה לו להתאמץ ולעמול בהם, כי אז, אם לא יקבל את הדברים במושכל הראשון, יניחיהם או יבטליהם בליבו. ולכן, כאשר ידע רמי בר חמא את עומק העניין שרצה ללמדו, לא רצה ללמדו עד שהתעמת לו שרב חיסדא אכן משתוקק להתלמד ממנו כתלמיד לרב, ולכן הוא לא לימדו עד ששימש אותו כתלמיד לרב. ואכן, רב חיסדא שקל סודרי קרחלי, לקח את הסודר של רמי בר חמא וקיפל אותו. ואז אמר לו רמי בר חמא שזה משנתנו שאמרה, אם נהנית, משלם את מה שנהנית. ומכאן הוכחה שהולכים אחרי ההנאה, ולכן יצטרך הדייר לשלם שכר דירה לבעל החצר. אמר רבה, כמה לא חלי ולא מרגיש גברא דמרסאי. כמה לא צריך לפחד אדם כמו רמי בר חמא שהקדוש ברוך הוא מסייע אותו. דאף על גב דלא דמי למתניתין קיבלה מיני. שלמרות שהמשנה שלנו לא דומה לבעיה שהעלה רב חיסדא בכל זאת קיבל רב חיסדא את התשובה ממנו ולא הקשה עליו ומפרט רבא מדוע המשנה לא דומה לשאלה היי במקרה של המשנה מדובר על זה נהנה וזה חסר שהרי הבהמה מפסידה את בעל הפירות והיי ובשאלה של רב חיסדא לעומת זאת מדובר שזה נהנה וזה לא חסר הוא ומסבירה הגמרא שרמי בר חמא כן חשב שהמשנה זהה למקרה הזה, מפני ורמי בר חמא סבר שסתם פירות שמונחים ברשות הרבים אף קוראים אף קרלעו. זה אומר שהבעלים הפקיר אותם, והיות שסופן ללכת לאיבוד, אז זה אומר שהבהמה שאכלה אותם לא חיסרה ממנו כלום. ומנסה הגמרא לפשוט את הספק, נעד שניר במשנה ממסכת בבא בתרא, המקיף חברו משלוש רוחותיו, וגדר את הראשונה ואת השנייה ואת השלישית, אין מחייבים אותו. מסביר רש"י, היה לו לראובן שלוש שדות אצל השדה של שמעון משלוש רוחותיו. וגדר ראובן את הראשונה סמוך לשדה של שמעון, לבד, חוץ מהמחיצות החיצוניות שהיו לו לראובן, בינו לבין שאר השדות בבקעה. והמשיך ראובן וגידר גם את הרוח השנייה והשלישית בינו לבין שמעון. הדין במקרה כזה, שאין מחייבים את שמעון לשלם כלום לראובן, שהרי הגידור לא הועיל לשמעון, שהרי השדה של שמעון עדיין פתוחה מהצד הרביעי. עד לכאן לשון המשנה ומדייקת הגמרא, הא, אם שמעון גדר את הרוח הרביעית, אז כן מחייבים אותו את שמעון, שהוא יצטרך לתת את חלקו בכל המחיצות הפנימיות שבינו לבין ראובן. אז אם כך שמע מינה, שבמקרה שזה נהנה, שזה שמעון, וזה לא חסר, שזה ראובן, שהוא נקרא לא חסר, כי בכל מקרה הוא היה גודר את שדהו, הדין שהנהנה חייב לשלם. דוחה הגמרא, שאני האטם, שם במשנה בבבא בתרא שונה הדין, דאמר לי, ראובן בעל השדות החיצוניים לשמעון בעל השדה הפנימית, את גרמת לי היקף היתרה. שהרי לולא השדה של שמעון בין שדותיו של ראובן, יכול היה ראובן להסתפק במחיצות החיצוניות של השדות, כי ניתן היה להסתפק בהם, כך שכל שדותיו היו גדורים. מה שבעצם אומר ששמעון כן גורם לחיסרון אצל ראובן. אז זה לא דומה למקרה של זה נהנה וזה לא חסר, כי זה מקרה של זה נהנה וזה חסר. וממשיכה הגמרא תשמע. בו שמע מה הוכחה מהמשך המשנה בבבא בתרא שאמר רבי יוסי, אם עמד הניקף וגדר את הרוח הרביעית, מגלגלים עליו את הכל. הוא מסביר רש"י כי בכך גילה הניקף בדעתו, שנוח לו שראובן הקיף את שדותיו. ולכן מגלגלים עליו את הכל, שהוא ייתן את חלקו בכל שלוש המחיצות הפנימיות שעשה ראובן. עד לכאן לשון המשנה ומוכיחה הגמרא. טעמה שמגלגלים על הניקף את הכל, זה דווקא מפני דגדר ניקף את הרוח הרביעית. אה, אם המקיף הוא זה שגדר את הרוח הרביעית, אז הניקף יהיה פטור. אז אם כך שמע מינא, שכאשר זה נהנה וזה לא חסר, הדין שפטור. דוחה הגמרא שבמקרה כזה פטור הנזעק, לא משום זה נהנה וזה לא חסר, אלא מפני ששני הטעם שונה שם דין, דאמר לי הניקף למקיף, לדידי, סגי לי בנתירה בר לא היה יכולת בידי להוציא הוצאה מרובה לגדור גדר של אבנים, ואני הייתי מסתפק לגדור גדר של קוצים ששווים זוז אחד בלבד, כדי להבדיל בין השדות שלי לבין השדות שלך. וממשיכה הגמרא תשמע, בו שמע הוכחה מהמשנה הבאה בפרקנו, הבית והעלייה של שניים שנפלו. מסביר רש"י את ציור המציאות, בית של זה, דהיינו הקומה התחתונה, והעלייה שעל גבה, דהיינו הקומה השנייה, שייכת לאחר. ואמר בעל העלייה לבעל הבית לבנות, והוא, בעל הבית, אינו רוצה. במקרה כזה, הרי בעל העלייה בונה בית, דהיינו את הקומה התחתונה, ויושב בה, עד שייתן לו בעל הבית את יציאותיו. את ההוצאות שהוא הוציא על בניית הבית. עד לכאן לשון המשנה, הוא מדייק את הגמרא. יציאותיו הוא דמחייב לבעל הבית, הסחרו לא. אז שמע מינא, זה נהנה וזה לא חסר, פטור. מסביר רש"י. מזה שבעל הבית התחתון צריך לשלם לבעל העלייה את כל ההוצאות שהיו לו על הבנייה, אבל במקביל הוא לא מנקה לו את שכר הדירה מה שהוא גר בבית. הרי זה מקביל למקרה של זה נהנה, שהרי בעל העלייה גר בבית שהוא בנה, במקום לשכור מקום אחר, וזה, בעל הבית התחתון, לא חסר, שהרי בלאו הכי הוא לא היה בונה את המקום. ואמרה המשנה, שהדייר בעל העלייה פטור משכר דירה. דוחה הגמרא, שאני אתם, שונה שם הדין במשנה, דה ביתא לעלייה משתעבד, שבבניין רב קומות, על הבית לסבול את העלייה שמעליו, ולכן מצד הדין, יכול בעל העלייה, לגור בבית התחתון עד שהוא ייתן לו את הוצאות הבנייה. ממשיכה הגמרת האשמה, בו שמע הוכחה, מהמשך המשנה. רבי יהודה אומר, נקרא לפי הגאות אבח, אף זה דר בחצר חברו שלא מדעתו, ולכן צריך הוא להעלות לו שכר דירה. ורבי יהודה חולק על תנא קמא וסובר, שבעל העלייה כן צריך להעלות שכר דירה לבעל הבית. אז אם כך שמע מינא, שזה נהנה וזה לא חסר, חייב. ואומר תוספות שהמסקנה הזו היא אפילו לשיטת חכמים שחלקו על רבי יהודה, שהרי הם לא חלקו אליו, אלא משום הסברה שהבית משועבד לעלייה. אבל לולא הסברה הזו, משמע שגם הם מסכימים לעיקרון שזה נהנה וזה לא חסר חייו. דוחה הגמרא שאני אתם, שונה שם הדין, שבעל העלייה צריך לשלם, משום שחרוריתא דה שאתה. כאשר בעל העלייה גר ביחידה התחתונה, הוא משחיר את כותלי הבית, כאשר הוא מבשל דברים במטבח. ולכן זה נקרא שבעל הבית חסר. אבל ייתכן שאם הוא היה נמצא בבית ישן, שהוא לא היה גורם חיסרון לבעל הבית, ייתכן שהוא לא היה חייב לשלם שכר דירה, מפני שזה נהנה וזה לא חסר, פטור. ומספר את הגמרא, שלחו את השאלה הזאת בי לבית המדרש של רבי עמי, והוא אמר, וכי מה עשה לו ומה חיסרו ומה הזיקו מסביר רש"י, מה חיסר? זה שעמד בבית שלא מיועד להשכרה. או במילים אחרות, בעצם אמר רבי עמי, זה נהנה וזה לא חסר, פטור. וכאשר שלחו את השאלה הזאת לרב חי אבר אבא, אמר, נתיישב בדבר. אין לי תשובה בשלוף, צריך לעיין בשאלה. הדר שלחו כמדי רב חי אבר אבא, חזרו ושלחו לו עוד פעם את השאלה לבדוק אם כבר יש תשובה, אמר, כולי היי שלחו לי ואז לי? כל כך הרבה פעמים הם חוזרים ושולחים לי את השאלה הזו? הרי אילו אשכחה בטעמה, אם הייתי מוצא לזה תשובה, האם לא שלחנה לו? האם לא הייתי שולח להם את התשובה? אומרת הגמרא, איתמר, ישנה מחלוקת אמוראים, מה אמר רבי יוחנן? רב כהנא אמר בשם רבי יוחנן, שזה נהנה וזה לא חסר, אינו צריך להעלות לו שכר, ורבי אבאו אמר בשם רבי יוחנן, שהוא כן צריך להעלות לו שכר, ואמר על כך רב פאפא, הדה רבי אבאו. מה שרבי אבאו אמר בשם רבי יוחנן, שצריך להעלות לו שכר, לאו בפירוש איתמר, אלא מכלל האיתמר. הוא לא שמע את הדברים במפורש מרבי יוחנן, אלא הוא דייק את זה בעצמו מתוך דברי רבי יוחנן. הוא מפרט את הגמרא, דתנן, שישנה משנה במסכת מעילה שאומרת, נטל אבן או קורה של הקדש, והגמרא במסכת מעילה מסבירה שמדובר על הגזבר של ההקדש, הרי זה לא מעל. הוא מסביר רש"י, שהרי מתחילה האבן או הקורה של ההקדש היו ברשותו של הגזבר, וזה זהה למצב העכשווי שהוא נטל אותם, ולכן אין כאן שינוי וממילא אין כאן מעילה בהקדש. אבל אם הוא נתנה לחברו, הוא מעל וחברו לא מעל. הוא מסביר רש"י שכאשר הגזבר נתן לחברו, אז קנה חברו את הדברים, כי הרי הגזבר, יש לו רשות לתת אותם מההקדש, והגזבר הזה שהוציא אותם לחולין מעל. ואומרת המשנה, שאם בנאה הגזבר לתוך ביתו, הרי זה לא מעל עד שידור תחתיה בשווי של שווה פרוטה. עד לכאן לשון המשנה, ואמר על כך שמואל שהתכוונה המשנה לומר, והוא שהניחה על פי ערובה. אבל לא קבע אותה בבניין, כך שאין כאן שינוי. ולכן אמרה המשנה שהוא לא מעל עד שהוא ידור תחתיה, ואז הוא מעל כי הוא השתמש בה בשיעור של שווה פרוטה. ויתי וישב רבי אבאו כמה לפני דרבי יוחנן וכאמר משמי דשמואל, זאת אומרת, מזה שהמשנה אמרה שרק כאשר הגזבר דר תחת האבן או הקורה הוא יהיה חייב, והוא ודאי עשה את זה שלא בהסכמת ההקדש, אז מכאן שהדר בחצר חברו שלא מדעתו צריך להעלות לו שכר. ושתק לרבי יוחנן ולא סתר את הדברים. בעקבות כך, איהו, רבי אבאו סבר, מדשתיק רבי יוחנן ולא הגיב על הדברים, הוא כנראה מודל אלה שמואל. ולכן רבי אבאו אמר בשם רבי יוחנן, שהדר בחצר חברו שלא מדעתו צריך להעלות לו שכר. אבל דוחה הגמרא את הדברים ואומרת, ולא היא. לא זו הסיבה שהוא שתק, אלא רבי יוחנן שתק, מפני שאשגוכי לו אשגח בי. הוא בכלל לא השגיח, לא התייחס לדבריו של רבי שמואל. מפני שרבי יוחנן סובר כדר אבא, דאמר רבא, שהנאת הקדש שבאה לאדם שלא מדעת ההקדש, הפכנו דף כהדיות מדעת דמי. היא מקבילה להנאה שבאה להדיות מדעתו. מסביר רש"י, מפני שבהקדש לא שייך לומר שלא מדעת, שהרי תמיד יש דעת שכינה. ולכן זה מקביל להנאה שבאה מדעתו של האדיוט, וממילא זה לא תואם למה שהסיק שמואל על הדר בחצר חברו שלא מדעתו. עד לכאן דף כ. הזכרנו את דברי רב שמעון שקופ וזו הזדמנות להרחיב אודותיו. הרב שמעון יהודה הכהן שקופ היה ראש ישיבת שער התורה בגרודנה. הוא יצר דרך ייחודית בלמדנות המזרח אירופית הקלאסית, שבאה לידי ביטוי בעיקר בספרו שערי יושר, והיא מתאפיינת בניתוח לוגי משפטי של העקרונות היסודיים שבהלכה, ופחות בפלפול מקומי. בגיל 12 הוא החל ללמוד בישיבת מיר, ובגיל 14 הוא עבר ללמוד בישיבת וולוז'ין. שם היה בקבוצה קטנה ומובחרת של תלמידים שלמדו עם הרב חיים ס חי אודולביץ' הייתה אחייניתו של הרב אליעזר גורדון. כעבור ארבע שנים בחר בו הרב גורדון לשמש כרם בישיבת טלס. הוא לימד בישיבת טלס במשך שמונה עשרה שנה, ובה הוא פיתח את תורתו החדשה שהתפרסמה בכל עולם הישיבות. בשנת תר"פ 1919, כאשר הוא היה בן 60, הוא נקרא על ידי רב חיים עוזר גרוז'נסקי מווילנה לעמוד בראש ישיבת שער התורה בעיר גרודנה, שם הוא כיהן 20 שנה עד לפטירתו, למעט שנה אחת שבה הוא שהה בארצות הברית. הרב משה צבי נרי אזצל מתאר שבראשית ייסוד הישיבה המרכזית, ישיבת מרכז הרב בירושלים, עלתה במחשבתו של הרב קוק להביא את רב שמעון לעמוד בראש הישיבה, אלא שתנאי הקיום הקשים של הישיבה בתקופת חבלי לידתה לא אפשרו את הדבר. וכך הוא כותב: פנה הרב קוק אל אחד מיוחד מגדולי ראשי הישיבות, הגאון רב שמעון שקופ ז"ל, והציע לו לשמש כראש הישיבה, וכשלא הסתה ימילתא, הוא הזמין את הרב מטבריג, הגאון רבי אברהם אהרון בורשטיין ז"ל